בזמן שהשב"כ והמשטרה עדיין לא קובעים שמדובר בפיגוע טרור, למרות כל הסימנים המחשידים באירוע הזה, בביטוח לאומי מקבלים אישור ממשרד הביטחון שמדובר בפעולת איבה. ביטוח לאומי, צריך להגיד, הוא אחראי על התהליך הזה, על סל ההטבות. לאחר מכן, באמת בשעה האחרונה, למעשה משטרת ישראל מוציאה את אותו התיעוד שאנחנו מדווחים עליו אתמול ושלשום, ולפיו אדם נראה תוקף את מי שבא להציל את הנהג. האדם הוא כמובן הנהג. מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך זה את המשאית מתקרבת. התיעוד הזה מראה שלא היה ניסיון בלימה ושגם הייתה סטייה מאוד מאוד קיצונית אל תוך האוטובוס. תכף מה שאנחנו נוכל לראות זה באמת את השלב שבו מגיע אדם לתא הנהג, ואז נשלף אותו דוקרן שדיווחנו עליו. שלושת הסימנים האלו, שלושת סימני השאלה האלו, זה מה שמבחינת הרבה מהחוקרים הופכים את האירוע הזה מתאונה או מסימן שאלה לפיגוע טרור. בשב"כ אומרים לנו גם בשלב הזה, אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו בוחנים עוד פרטים, לא יודעים להגדיר את זה כפעולת טרור. לפחות הפעם במשרד הביטחון נתנו מהר אישור לביטוח הלאומי להכיר במשפחה כנפגע טרור. מה יש לומר?